התעוררתי, אני לא יודעת אם זה 6:15 או 6:30, אני לא הסתכלתי על השעון, לצלילי הצבע האדום. ואני מתורגלת ואני משמעת, אז ישר רצתי לממ"ד, שזה החדר שינה של הבת שלי. אז הייתי רגועה, כי אמרתי, טוב, יש לי טלוויזיה שם, יש לי מיטה נוחה, יש לי את כל מה שאני צריכה. חשבתי, אזעקת צבע אדום, אז התחילו שוב, אז טילים, רקטות, לא יודעת מה. אני אמתין שנייה לבום, שזה מכיפת ברזל. אני אמתין 10 דקות ואני אצא, אני אמשיך את היום שלי, אני אתארגן על עצמי. וזה לא היה. הטלפון היה איתי כמובן, כי אני תמיד, והתחילו להגיע הודעות מהחמ"ל. יש חשש לחדירת מחבלים במושב, בבקשה להישאר בממ"ד, להסתגר בממ"ד, ולהמשיך לשמוע להוראות. אז זה כבר שינה לי את המצב של, אוקיי, זה יעבור עוד מעט והכל יהיה בסדר, והתחלתי קצת להילחץ, קצת. ואחר כך שמתי לב שאין לי חשמל, ואין לי מים. והסוללה שלי הולכת ומתרוקנת, אז ישר התקשרתי לבת שלי. עכשיו, היא כבר הייתה בידיעה פחות או יותר, כי היא כבר התחילו לשדר משהו בטלוויזיה. הם לא ידעו המון, אבל יותר ממה שאני ידעתי. אבל היא לא אמרה לי כלום. היא לא אמרה לי מילה ולא חצי מילה. ואני ישובה בממ"ד, ורק מקבלת הודעות נונסטופ מהחמ"ל. ואני פתאום שומעת יריות. ואני בטלפון עם חן, ואני אומרת לה, חני, אני שומעת יריות, אבל זה לא שלנו. זה לא שלנו. אנחנו מתורגלים, אנחנו כבר כל כך לימודים, יודעים בדיוק מאיזה רובה זה, אם זה שלנו, אם זה בא מהים, אם מהרועה יורה, הכל אנחנו כבר, באמת, אנחנו יודעים, ואני אומרת לה, זה נשמע כמו אצלי בבית, חן, וכבר התחלתי ממש להילחץ, אני אומרת לה, זה אצלי בבית. אני שומעת את זה, ולא שמעתי קולות, ולא שמעתי שום דבר, רק יריות. 12 ומשהו, לא משנה, לא נתווכח פה לשם, אני פתאום שומעת קולות. יש כאן מישהו, ואני בשקט. והכל הולך ומתגבר. יש כאן מישהו, אז בסוף אמרתי, טוב. אז יצאתי מהממ"ד ונעמדתי בסלון. אז אמרתי, טוב, תעני. אז אמרתי, כן, אני פה, ואני שומעת, גברת, את לבד? יש עוד אנשים איתך? אז אני אומרת, לא, אני לבד. ראית מחבלים מסתובבים לך בחצר? אז אמרתי לו, לא. לא ראיתי אף אחד. התחיל לרדת חושך. 5:45, 5:30, 5:45. אז אני אומרת לעצמי, טוב, מה אני עושה? אני פה בלי חשמל, אני פה בלי מים, אני פה בלי טלפון, בלי אמצעים. מה אני עושה? פתחתי את הדלת, הסתכלתי, אמרתי על החיים ועל המוות, אני חייבת לצאת מפה, אני חייבת. הלכתי מהר מאוד לבעל בית שלי, שהוא כמה צעדים ממני, וכבר בעלייה אני רואה משטרה ואני רואה צבא, ואני רואה 2 גופות צרועות על הרצפה, אבל מכוסות בסדין. אז דפקתי על הדלת של הבעל בית, וישר צועקים, מי זה? מי זה? אמרתי, נעמי. פתחו לי את הדלת, חיבוקים, נשיקות, איפה היית? מה היית לבד כל הזמן הזה? חשבנו שאת עם חן. אמרתי, לא, אני פה לבד, אבל אני חייבת פלאפון. יש לי מישהו פלאפון שטעון, שאני יכולה? כן, בטח, בוודאי. ישר אני מתפרקת, חן, את חייבת לבוא. היא אומרת, אמא, אני בדרך, אני לא הספקתי. ואז ניתקתי, ובאותו רגע הלכתי הביתה, וזרקתי כמה דברים לתוך התיק, משהו הכרחי, SOS. וישבתי לחכות לה. והיא הגיעה בסביבות ה-28. ואני כבר הייתי על הדלת, חיכיתי לה, ואיך ששמעתי את הרכב, יצאתי אליה, חיבוק, נכנסתי לרכב וטסנו. ואני כל הזמן אומרת, לי קרה נס. אז אמרתי, פשוט ניצלתי, והיריות ששמעתי זה שהמשיכו במורד הרחוב, לחברה מאוד טובה של חן. וזהו, זה היה הסוף שלהם, כן? אמנם הם נאבקו והם נלחמו והם יצאו עם אקדחים שלופים והכל, כי כל המשפחה, אקוני, אריה, רותי ואור, כן. והם גרים קרוב, והכל, הכל את שומעת שזה שקט. הכל שומעת. אז גודל האסון היכה בי רק אחרי. וגם שהתחלתי לראות חדשות, והתחלתי לשמוע, וזהו.